שלום לכם, בוקר טוב. זה יהיה השבוע החשוב ביותר בתולדותיה של הכנסת ה-24. הלא הוא שבוע התקציב. הקואליציה והאופוזיציה נערכות, יפה זה לא יהיה. ובוקר טוב לך, כתבנו בכנסת נדב אלימלך, ספר לנו מה מתכננים. בוקר טוב יעקב, כן, דיברנו רבות על השבוע הזה, והנה הוא מגיע, הוא יוצא לדרך היום למעשה, שהיום בשעה 12 בצהריים, תתכנס ועדת הכנסת, כדי לאשר את שינויי הזמנים למחר, ביום שני, אנחנו רגילים שמליאת הכנסת נפתחת בשעה 4, בקואליציה מבקשים לפתוח את המליאה מחר כבר בשעות הבוקר, ככל הנראה בשעה 10 בבוקר, כדי להתחיל עם תהליכי חקיקה שצריך לסיים אותם, כמו מיסוי רווחים במשאבי הטבע, נושא ש... דובר עליו רבות השבוע שעבר במליאת הכנסת, הוא התגלגל מיום ליום, אז כדי לסיים את החקיקה הזו בקריאה השנייה והשלישית, ואולי כבר מחר בערב להתחיל לדון בחוק ההסדרים וחוק התקציב, אם לא מחר אז בשלישי בבוקר, כך שביום רביעי אחר הצהריים, בואכה שעות הערב, לילה, רוצים להתחיל את ההצבעות על חוק ההסדרים וחוק התקציב, במטרה לסיים יעקב הכל הכל ביום שישי בשעות הבוקר, עוד לפני כניסת השבת, במידה והם לא יצליחו, אז יעברו ליום ראשון בשבוע הבא כדי לסיים את החקיקה הזאת. זה באמת שבוע מאוד רגיש ומורכב, כי אנחנו מדברים כאן על מצב שיש בו 59 מתנגדים לחוק ההסדרים והתקציב, לעומת 61. בקואליציה ינסו לשכנע את חברי הרשימה המשותפת להימנע בהצבעות, לא לקחת חלק באופוזיציה, בליכוד, ינסו דווקא להשאיר את המשותפת איתם, להתנגד, וגם להביא אולי איזה חבר כנסת מורד כזה או אחר מהקואליציה שיתנגד. צריך לומר באמת שההצבעה הזאת מאוד מאוד רגישה על חודו של כל, בסופו של דבר היא תהיה. בקואליציה כבר התחילו לומר, מדובר בספינים, כל מה שנשמע השבוע, העצימות הזו של הספינים מבית היוצר של האופוזיציה תגבר, התקציב יעבור, לא צריך להתרגש, גם אם ידברו על חבר כנסת כזה או אחר, בסופו של דבר התקציב יעבור, כך מהקואליציה. אז לילות לבנים, ובאמת יש סיכוי שעד יום שישי זה ייגמר, הרי יהיו פה פיליבסטרים מפה ועד לשנה הבאה, לא? נכון מאוד, כן, זה יהיה באמת מליאה ארוכה, 24 שעות ברציפות. אנחנו כמובן בערוץ כנסת נשדר את המליאה כל הזמן. אני הייתי רוצה ושמח שזה יסתיים ביום שישי הכל ושנצא לסוף שבוע רגוע, אתה יודע, אני כבר חושב על סוף השבוע הבא, ולא נצטרך לפתוח עוד שבוע עם ענייני תקציב. אבל שוב, באמת, אם הם יעמדו בלוחות הזמנים, ואם לא יהיו תקלות, אני מזכיר לך יעקב את חוק הדיינים, שנפל על חודו של קול כשיושב ראש הכנסת מיקי לוי התבלבל בעצ ואז החוק נפל, שבוע לאחר מכן חזרו לוועדה, תקנו את החוק וחזרו להצבעה נוספת בוועדה, כל התהליך החקיקה היה שוב ממש בצורה מלאה. גם כאן יש חשש שמישהו יתבלבל, מישהו יתפת, אלו מדובר בשעות ארוכות, בלילה, שעות ארוכות שחברי הכנסת יהיו במליאה, כל חבר כנסת שיתבלבל, שיתפת, שלא ישים לב, ויכול להפיל את החוק, שאנחנו מדברים על 61 מול 59, ולכן צריכה הרנות גדולה מאוד, ולכן גם בקואליציה לוקחים מרחב ביטחון, כי התאריך האחרון הוא 14 בנובמבר, שבוע לפני מבקשים להעביר את התקציב, בדיוק בגלל העניין הזה שיהיה מרחב ביטחון. אוקיי. אז עכשיו, אחרי שהממשלה מאוד מגובשת, ראש הממשלה בנט יוצא לוועידת האקלים בגלסגו, לפגוש שם הרבה ראשי מדינות, כן? כן, נכון, כ-200 מדינות השתתפו השבוע בוועידת האקלים בגלסגו בסקוטלנד, ועידה חשובה מאוד לנוכח המצב האקלימי בעולם. ראש הממשלה ושרת האנרגיה קרין אלהרר הודיעו ביום שישי האחרון שמתכוונים להפחית הפחמן בישראל וכליית הפחמן עד שנת 2050. זה קורה אחרי גם שורה של צעדים שהממשלה הנוכחית מבצעת יחד עם כמובן שרת הגנת הסביבה תמר זנדברג, להפוך את מדינת ישראל לירוקה יותר, פחות מזהמת. אז ראש הממשלה ימרי היום, הוא צפוי לחזור בחזרה ביום שלישי אחר הצהריים, שעות הערב. יום רביעי ישיבת ממשלה, השבוע זה קצת נראה שונה. הוא ייפגש שם לראשונה עם ראש ממשלת אודו, גם עם ראש ממשלת בריטניה, מנהיגים נוספים, הוא יפגוש שם בוועידה, מחר הוא צפוי לנום בוועידה הזו, בהחלט שבוע מדיני. לרמת של ראש הממשלה נפתלי בנט, רוצה לבוא עם הרבה הישגים, עם הרבה פגישות, זה השבוע שלו, כשבכנסת כאמור ימשיכו לדון בדיוני התקציב.
כן, כל מה שהאופוזיציה צריכה זה שהמטוס יתעכב קצת שם בגלסקו, ואז הכל, אתה יודע, יידחה. טוב, אז אמרנו הממשלה מגובשת, אתה חושב שיהיה קצת שקט עד שיעבור עניין התקציב לפחות? אתה יודע, ביום שישי האחרון התראיין בן זוגה של שרת התחבורה, אני מניח שראית, מרב מיכאלי, ליאור שליין, אצל העמיתים שלנו באולפן שישי. זה קרה שעות בודדות אחרי הגיבוש, הוא נשאל גם למה הוא לא הלך לגיבוש, יש לו הרבה מה לומר על הממשלה הזו, ואתה יודע, איזו תהייה שלי ככתב, האם הוא שומע את הדברים האלו בבית, את מה שהוא שומע, איך שהוא תקף את שני ראשי הממשלה, את לפיד, את בנט, האם אלו דברים שהוא משחק יחד עם שרת התחבורה, ואם כן, למה יושבת תחת אותם אנשים שהוא אמר שהם שחקנים בינוניים, מדריך בבני עקיבא, הוא קינה את בנט, זה קורה כאמור שעות בודדות אחרי הגיבוש, אתה יודע, הוא צריך אולי להתגבש שעם השרה שלו התגבשה איתה, אבל זה היה הגיבוש ביום שישי. להגיד לך שכולם מגובשים וכולם יוצאים כאן לדרך חדשה, לא בטוח, כן? אבל ראש הממשלה בנט התייחס לעניינים האלה, אמר להם, אנחנו לא נמצאים בעידן של העיתון שיורד לדפוס בערב, וזמן שחשיבה עד לתגובה, אנחנו נמצאים בעולם האינסטנט, רשת חברתית, כולם מגיבים, זה כאן ועכשיו, קצת לנשום עמוק, אנחנו שמנו את האצבע על הסכר, על הפריצות, אנחנו מביאים תקציב, אתה יודע מה? בוא נשמע אותו, הנה. בכל קואליציה יש רעשים, תמיד. זה אמר על זה, ההוא אמר על ההיא, ואנחנו חיים בעידן שאין שהות, אין חצי יום עד שהעיתון נסגר כמו פעם, הכל זה מיידי, אין זמן לחשוב, להתייעץ, להירגע, הטוויטר תמיד פתוח, ואנשים הרבה פעמים יורים מהבטן ולא לא תמיד מהראש. אבל חברותיי, מירב, האחריות שלנו אחרת, כי אנחנו קואליציה אחרת. זאת לא עוד ממשלה. אנחנו כולנו היינו האצבע בסכר, האצבע שעצרה את המדינה מגלישה לאסון, למערכת בחירות חמישית ושישית, ולעצירת תפקוד מוחלטת וחלשות דרמטית של מדינת ישראל בכל הפרמטרים. כן, זו הייתה הרצאה של בנט על רשתות חברתיות בעידן הנוכחי. שיהיה לך שבוע קל, נדב. אנחנו נמשיך לעקוב בעזרתך אחרי הדרמות הצפויות בכנסת השבוע. בוקר טוב בינתיים, להתראות. תודה, להתראות. עוד בעניין הזה הבוקר. אנחנו אומרים בוקר טוב לחבר הכנסת ולדימיר בליאק מיש עתיד, מרכז הקואליציה בוועדת הכספים. בוקר טוב, יעקב, שבוע טוב. נו, איזה שבוע? יש התרגשות לקראת השבוע הגדול? איך אתם מתכוונים לדאוג שלא תברח לכם איזו הצבעה? שבוע חשוב ומרגש. אחרי 3 שנים אנחנו מיישרים את תקציב המדינה ואת חוק ההסדרים, שבאמת אחד מחוקי ההסדרים הכי גדולים והכי משמעותיים שהיו פה אולי בשני העשורים האחרונים. יש לנו רוב, אני מעריך שהתקציב יעבור, זה יקרה לקראת סוף השבוע, ולזה אנחנו מכוונים. ארזת? אתה מתכוון לישון בכנסת השבוע? איך זה הולך לעבוד? אז לצערי, אני אשן בכנסת כבר לפחות שבועיים. גם בוועדת כספים היו לנו דיונים מאוד ארוכים ומשמעותיים. למיטב הבנתי, חוק התקציב יונח על שולחן הכנסת ביום שלישי בבוקר. כן, וצפויים לנו לפחות 3 לילות ארוכים. אבל באמת, איך אתם מתארגנים? איך אתם דואגים שלא יהיו טעויות, כמו שהיה כבר בהצבעה מפורסמת של יושב ראש הכנסת, או שמישהו יברח, או שמישהו ירדם, אתה יודע, או שמישהו ישכח? איך מתארגנים בקואליציה? כמובן, יש דריכות, ואנחנו מקבלים הנחיות. יש לנו הנהלת הקואליציה, יו"ר הקואליציה עידית סילמן, וממלא מקום בוס טופורובסקי, וכמובן צוותים של הסיעות, אז כולם ערוכים, אנחנו כמובן עוד נתכנס לישיבות סיעה ביום שני. שוב, יש לנו רוב, אני גם, לצורך העניין, אני חושב שכל חבר כנסת חייב להצביע בעד התקציב הזה, כי הוא תקציב חברתי וחשוב לכל אזרחי ישראל, אבל אני מבין את האילוצים הפוליטיים. ויחד עם זאת, יש לנו רוב של 61, ואני מעריך שהרוב הזה יבוא לידי ביטוי. כן, בכל זאת אתה לא חושש קצת שאולי משהו ישתבש? אנחנו בפוליטיקה,
באופן תיאורטי הכל יכול להיות, אבל אם אתה תסתכל אפילו על כל ארבעת החודשים של תפקוד הממשלה, גם אם מדובר בקואליציה מאוד מורכבת של 8 מפלגות, במבחן התוצאה אנחנו מצליחים להעביר את כל ההחלטות החשובות שאנחנו מכוונים עליהן, והתקציב כמובן זה אבן הדרך מאוד משמעותית, כי זה יבטיח יציבות גם לקואליציה, גם למערכת הפוליטית וגם לכלכלת ישראל אחרי הרבה שנים של יציבות. כן, אז אני באמת רוצה לשאול אותך לגבי היציבות. נגיד שהתקציב הזה עובר, זה אומר שההצהרות של הקואליציה תמו או שאולי רק יתחילו? זה אומר שיש רק אופציה אחת שהממשלה לא תשלים את ימיה, לפחות עד הרוטציה, זה אימון קונסטרוקטיבי, שכמובן זה תסריט מאוד מורכב במערכת הפוליטית הנוכחית. אני לא צופה שיפסקו הבעיות, אבל כמובן עצם העברת התקציב זה מסר מאוד מאוד חשוב, אגב גם לאופוזיציה, שהגיע הזמן לחזור לשולחן הדיונים, לוועדות, ולהתחיל לעבוד למען אזרחי ישראל, כי לשם מה אנחנו נבחרנו לכנסת. אמרת עד הרוטציה, תהיה רוטציה? אני מעריך שכן. אנחנו כיש עתיד חרטנו על דגלנו ערך קיום ההסכמים, אנחנו עובדים מאוד יפה עם כל השותפים שלנו בממשלה, אבל הם לא כל כך עובדים איתכם. אני לא בטוח, אתה יודע, אנשים אומרים כל מיני דברים, ובסופו של דבר במבחן התוצאה בעבודה המשותפת אני רואה איך מתבצע שיתוף הפעולה בין כל השרים, בין ראש הממשלה לשר החוץ. אני גם רואה את ראש הממשלה כיצד הוא מתבטע, אגב גם ביום שישי בגיבוש, מה הוא אמר על יאיר לפיד. הכל בסדר, אנחנו עובדים יחד, אנחנו עוברים את כל המכשולים, וכשנגיע לרוטציה אני מעריך שהיא גם תקוים. אז יאיר לפיד יהיה ראש ממשלה? אני חושב שכן, אני מאוד מקווה, כי עבדתי בשביל זה לא מעט שנים. כן, אתה הרבה שנים באמת ניסית להיכנס לכנסת. כן. ולדימיר בליאק, יש עתיד, תודה רבה לך, בוקר טוב, שבוע תודה. טוב. תודה, שבוע טוב. עכשיו איתנו חבר הכנסת דוד ביטן מהליכוד, בוקר טוב לך. בוקר טוב. ראיתי שהצבנו אותך מאוד בהצבעה הקודמת על הקנאביס. איך תדאגו הפעם שלא יהיו פשלות בהצבעות על התקציב? לא, לא, לא יהיו פשלות, אין מה לדאום. תקציב זה כן. הצבעה מאוד חשובה על מנת שמישהו מחברי הכנסת לא יצביע או יצא החוצה. איך אתם מתארגנים? אנחנו מתארגנים, מה יש פה להתארגן? אנחנו כולנו נהיה, נצביע, הכל תלוי ברשימה המשותפת. אם הם יעמדו במה שהם אומרים שהם לא יצביעו בעד התקציב, אז יש סיכוי, אם לא, אז אין סיכוי בכלל. לדעתי הם מנהלים מסע ומתן דרך הדברים האלה עם הקואליציה לקבל משהו. בוא נראה מה יהיה בסוף. ולמעשה אתה אומר הסיכוי שהתקציב הזה עובר הוא גבוה מאוד, גם ללא. כן, גבוה מאוד. אז זה לא משנה הרבה. אבל התקציב, העברת התקציב זה תחילת הסוף של הקואליציה, כי אם כבר מסוסחים ביניהם, הם יהיו מסוסחים יותר אחרי התקציב. לכן זה לא משנה. כל הפרשנים טועים לדעתי. תקציב זה תחילת הסוף, זה לא ההתחלה של משהו. כן, יש גם פרשנים שאומרים את זה. אמרתי שהם טועים. אתה היית, כן, אתה היית מהעותרים לבגץ בין השאר בעניין ועדות הכנסת. זה לא הלך. ואתם מתעקשים עם זה, והשאלה אם, אפרופו התקציב, האם לא, אתם לא יורים לעצמכם ברגל שם, בוועדת הכספים וכל זה? תראה, בעיקרון אני התנגדתי למהלך הזה לא להופיע בוועדות. באופן אישי התנגעתי, כן? אמרתי, צריך ללכת לוועדות ולפנות לבגץ. דרך אגב, זה לא שלא הלך. הרי בזכות הבגץ, הם עשו המון פעולות שמתקנות חלק מהעוול. חבל שבגץ לא קיבל החלטה מהר, שזה היה אפשרי, ונתן להם אורכות ואורכות ואורכות, על מנת לתקן את העוול שהם עושים, וזה היה מיותר, כי ברגע ש... מה קרה בבגץ? הוא נתן להם אורכות לתקן, וכשהם כבר תקנו... אז הוא אמר, טוב, מה נשאר? ועדה אחת, ועדת ספים, אז אין עילה להתאר. אז זה לא בסדר. כשאנחנו פנינו לבגץ, אמרנו להם שהמפלגות האופוזיציה לא
שמות אנשים בוועדות, ולכן מגיע לנו סעד כרבי כנסת. והיו צריכים המקום לעשות את זה ולא לתת לקואליציה אפשרות לתקן ולהעביר בעצם את התקציב בוועדות, כי העברים שלנו לא היו. הבנתי אותך. תאמר לי, מר ביטן, מס אבאס, כל הכסף הולך לרם, כל הדיבורים האלה של הליכוד, זה מקובל עליך? תשמע, זה התוצאה. אנחנו הבאנו בזמנו 15 מיליארד, ועשינו את זה דרך מוסדות המדינה ודרך העיריות. הם בעצם נותנים את זה, מאפשרים לתת זה פוליטית לאבאס. הם לא אומרים, המגזר הערבי מגיע לו כי מגיע לו, אלא במסגרת הסכם כל את זה, הם מחזקים את אבאס במגזר הערבי, כשאבאס בעצם, אתה רואה, יש לו חברים שבתוך בתוך הרשימה ובתוך המפלגה שמשתפים פעולה עם החמאס. אז אנחנו אומרים את זה. שזה בדיוק מה שאתם הייתם עושים ועוד רגע עשיתם כבר. לא, אני... כל הזמן אתם אומרים את זה, וזה לא נכון. אנחנו לא היינו עושים את זה ולא עשינו את זה גם. ומי שעשה את זה, זה בנט ולפיד, לא אנחנו. עם כל הכבוד לזה שאנחנו היינו עושים. הם עושים את זה בפועל. לכן צריך להתייחס למה שהם עושים, ולא מה יכול להיות אם הליכוד היה עושה משהו. אתם רואים איזשהו מצב שאולי יהיו עריקים כלשהם מהקואליציה, שמישהו שם בכל זאת הוא איזה חוליה חלשה ויכול לעשות משהו בתקציב? אני שומע שיש שם חוליה חלשה ברם שעובדים על זה. אני אגיד לך את האמת, אמרתי לך, הרשימה המשותפת לא תלך עד הסוף פה, או חלקים מהרשימה המשותפת, ולכן זה בכלל לא משנה אם יביאו עריק או לא יביאו עריק. אני מקווה שיהיה עריק כדי שהתקציב לא יעבור ויהיו בחירות, אבל... מעבר לזה זה רק תקווה, אני לא חושב שבפועל זה יהיה. כן. מה יקרה אצלכם אחרי התקציב? יש רחשים מתחת לפני השטח בליכוד, יותר מרחשים אפילו. זה רק הפרשנים והתקשורת. והאדלשטיינים. אין סיכוי שמישהו מהליכוד יעבור, לא חושב. לא, לא, לא מדבר על עריקות. אני מדבר על, ככה, על קרב על ההנהגה. האם בליכוד יתחיל עכשיו קרב על ההנהגה? אין קרב על ההנהגה. נתניהו חזק מאוד במתפקדים. בכל בחירות הוא ינצח, לכן אין שום קרב. אבל גם אין פריימריס. הודענו שפריימריס לא יהיו עכשיו, וזה לא משנה מי מצהיר מה. אין לנו גם תקציב לפריימריס, ואין צורך בפריימריס, כי נתניהו נבחר בזמנו לארבע שנים. ורק לפני בחירות לכנסת יהיה פריימריס. ואגב, נתניהו רצה לעשות פריימריס לפני שלושה חודשים, ואנחנו לא הסכמנו. אין שום בעיה מבחינתו. הוא דווקא היה רוצה לעשות, ואז יהיה לו עוד פעם ארבע שנים. היום זה מיותר. צריך להמתין לבחירות, ואז לעשות פריימריס לפי החוקה. לפי הערכה שלך, מתי היו בחירות? תשמע, לא יודע. באמת אני לא יכול להגיד, אני חושב שהממשלה לא תחזיק מעמד יותר מעוד 7 חודשים, 8 חודשים. אבל בחירות יכול להיות שלא יהיו, אם הממשלה תיפול בדרך אחרת ולא בדרך של בחירות, אז הכל יכול להיות, לכן אני לא יכול להגיד מתי יהיו בחירות. צריך לראות מה ההתפתחויות. רוטציה תהיה להערכתך שם? אני חושב שלא. גם אם יגיעו למועד הרוטציה, יפילו את זה מהר מאוד החברים הימניים, ודעתי לא יגיעו למועד של הרוטציה, כי הממשלה תיפול עוד לפני זה. אבל זה לא אומר, אתה בזמנו... לא יהיה ראש ממשלה, לפיד, מכיוון שאם יהיו בחירות לפי ההסכם הקואליציוני ולפי החוק שהעבירו, מי שיהיה ראש ממשלת מעבר זה לפיד. אז רק אם לא יהיו בחירות והממשלה תיפול ותוחלף, הוא לא יהיה ראש ממשלה. כן. אתה בזמנו התבטאת בעד הילד שקט שתעבור לליכוד ותתקבל בעזרות פתוחות, אמרת שהיא מאוד פופולרית שם, זה עדיין נכון? עכשיו הרבה פחות, בגלל שהיא עשתה צעדים שיחיסו את המתפקדים של הליכוד ואת חברי הליכוד ובוחרי הליכוד. היא צריכה לעבוד מאוד מאוד קשה על מנת לשפר את היחסים עם בוחרי הליכוד. אני לא יודע, לדעתי היום זה קלוש מאוד שהיא תבוא למפלגה. חבר הכנסת דוד ביטן, הליכוד, תודה רבה לך, שבוע תודה, טוב. תודה רבה לך. נחתוך קצת לענייני הקורונה, כי היא עדיין בסביבה. ה-FDA מאשר הלילה חיסונים של פייזר לילדים בני 5 עד 11. איתנו על קו פרופסור יהודה אדלר, בוקר טוב לך. בוקר טוב, יעקב. אז הנה, יש אישור,
ומה עכשיו? עכשיו יתחיל הפסטיבל בישראל, כן? מה אתה אומר? תשמע, הפסטיבל בישראל כבר שנתיים, יש לנו פסטיבל פה. תראה, קודם כל האישור הזה לא מפתיע לא אותך, לא אותי ולא אף אחד מהמאזינים. ברור שיהיה אישור, המחקרים יראו באופן גורף שהחיסון הוא יעיל ובטוח, גם בילדים, וגם הדיונים שיש עכשיו במשרד הבריאות, חשוב שהם יהיו, אבל התוצאה היא ברורה. התחילו לחתן, אני מעריך, את הילדים 5-12 בערך מאמצע נובמבר. וכל הורה יעשה מה שהוא חושב לגבי הילד שלו. אף אחד לא מכריח אף אחד, אף אחד גם לא הכריח עד היום, אף אחד... לצערי הרב, בתי הקברות מלאים באנשים שלא חוסנו, ואני חושב שכל הורה צריך להבין שהחיסון הזה מגן על כולנו, לא רק על הילד. אבל יש ילדים שגם מתו מקורונה, ויש ילדים שקיבלו את הפימס, שזה תסמונת דלקתית רב-מערכתית מקורונה, ויש ילדים שיש להם פוסט-קורונה מאוד מאוד בעייתי וקשה. אליי למרפאה באים הרבה בחורים צעירים עם פוסט-קורונה לפני צבא, שלא מסוגלים אפילו להתגייף, כתוצאה מהשפעות הלוואי. שלא התחסנו, שחלו בקורונה. שחלו בקורונה, אני מדבר רק על אלה שחולים בקורונה, כן. ולכן אני חושב שההורים יעשו נכון, אם הם יחסנו את ילדיהם ויגנו עליהם וגם עלינו. זה יהיה אתגר, אתה יודע, ההורים ו... אתה יודע, לשכנע הורים שזה לטובת הכלל, כשזה נוגע לילדים שלהם, לא מעניין אותם טובת הכלל. זה יהיה אתגר גדול מאוד. זה אתגר, נכון, זה אתגר. אבל זה אתגר שאני מאמין שאנחנו נצלח אותו. שוב, אני לא יודע כמה אחוז מהילדים יחוסנו. האימור שלי היה על 50%, יכול להיות שטעיתי, יכול להיות שלא. אתה יודע שבכל הסיפור הזה של הקורונה הנבואה ניתנה לשוטים. אבל נכון, זה אתגר. מתקדי החיסונים חוגגים, אתה רואה מה קורה ברשתות, כולל האיומים, כולל הכללות, פשוט נורא והיום. ואנשים, לצערי חלקם, מקשיבים למתקדי החיסונים, וזה מה שיש. כן, אתה מזכיר את זה, פתאום ראשי משרד הבריאות מסתובבים עם מאבטחים, איך הגענו למצב הזה? תשמע, זה לא רק ראשי משרד הבריאות, ברור שהם בראש הרשימה, אבל זה... כל הרופאים שמתעסקים בנושא, אנחנו מציגים את האמת. אנחנו לא מנה אותנו לא פייזר ולא שמייזר. אף אחד מאיתנו לא מקבל כסף מפייזר, אף אחד מאיתנו אין לו עסקה עם פייזר, אף אחד אין לו קשר עם פייזר. והאיומים רק הולכים ומתגברים. אני חייב להגיד לך, בסוף השבוע הזה כינו אותי מנגלה, יורש של היטלר וגם היטלר. אז אני כבן של ניצולי שואה, שאתה יודע, גדלתי בצל השואה, אני רואה את הדברים האלה, ואני אומר לעצמי, לאן הגענו? על שרון, על רועי פרייס, יש איומים ממשיים לרצח. הגענו למצב נוראי, וטוב ספתה המשטרה ששמה שומרים אישיים. הגיע הזמן באמת שהיא תתעורר, כי הדברים האלה הם כבר שנתיים, ולא התחיל אתמול ולא שלשום. פשוט חוסר התגובה של רשויות החוק, גרם להם ללכת ולהתגבר. האיומים האלה שאתה מקבל, איפה זה? זה רץ ברשתות החברתיות? לא רק. גם כשאני מופיע בתקשורת, גם בכתבות שאני מופיע בכל מקום. בכל מקום זה נמצא, וגם בטלפונים הביתה. אני תמיד נותן לאשתי, שולי, לענות, כי אני לא מדבר איתם בכלל. והיא גם מדברת, אני חייב להגיד לך, יותר טוב ממני. אז כדאי לראיין גם אותה, אבל כן, הם מתקשרים הביתה. אנשים מצלצלים אליך הביתה בשביל לקלל? אנשים מתקשרים אליי הביתה כדי לקלל ולאיים. מה אתה אומר? מה אתה אומר? והגיע יעקב לרמות שבאמת חסר כל היגיון וכל פרופורציה, והגיע הזמן שהמשטרה, שלא הוכיחה את עצמה בשנתיים האלה בשום שלב, במיוחד לא באכיפה, תגן על האנשים. כל הרופאים שמתעסקים בנושא הזה נתונים להשמצות ולאיומים. כולם, לא רק אני, לא רק שרון. שרון אגב הרבה יותר ממני, מטבע הדברים. היא יושבת במשרד והיא בחזית של החזית, אבל כולנו בחזית. צריך להתלונן במשטרה, התלוננת?
לא פניתי למשטרה, ובדיוק עכשיו ראינו אותי לערוץ אחר, יכול להיות שאני טועה, ואני צריך גם להתלונן במשטרה. אני אדבר על זה היום עם אשתי, ונחליט מה עושים. לא צחוק הדברים האלה. לא. נרצח כאן ראש ממשלה במדינת ישראל. כן. טוב, בוא נעזור רגע לחיסונים עצמם. הסיפור הזה עם הספוטניק הרוסי, איך אתה רואה את ההחלטה לאפשר במגבלה מסוימת של בדיקות סרולוגיות את המחוסנים בספוטניק? אני חושב שהיא מיותרת, היא לא נכונה. הוא גם לא אושר על ידי ה-FDA. שים לב לקרבה של ביקורו של מר בנט אצל פוטין לאישור המיותר הזה. יש לנו מלאי מספיק של פייזר ושל אחרים. אני רוצה להראות לך מה שקורה ברוסיה היום. ברוסיה היום יש גל אדיר של קורונה, אז אם הספוטניק כל כך יעיל, איך הוא לא פועל ברוסיה? וגם לא אושר על ידי ה-FDA. מה אנחנו צריכים את זה? עוד פעם חדירה של החלטות פוליטיות להחלטות רפואיות במקום שיהיה הפוך. וכן, אתה יודע, איך לנצח מגפה? צריך לשנות רק לאיך להנציח מקיפה. פרופ' דאדלר, תודה לך, בוקר טוב. תודה, בוקר טוב ושבוע טוב. שלא יאיימו עליך בטלפון, מטורף. טוב, הסיפור הווירלי השני של היממה האחרונה, מתקפת הסייבר על חברת השרתים הישראלית סייברסרב, שורה של אתרים נחשפו עם הרבה מידע אישי, איתנו עודד ונונו מצ'ק פוינט, בוקר טוב לך עודד. בוקר טוב, יעקב, מה שלומך? מודאגים ממתקפות הסייבר, תן קצת ערכת נזקים נכון לרגע זה. מה עשו החבר'ה האלה, בלק שדו או איך שהם נקראים? אוקיי, אז בואו נבין קודם כל מה היה אתמול מבחינת המתקפה, ונבין את הפרופורציות שלה. אז בגדול, סייברסרב זה חברה שעושה מה שנקרא אוסטינג, היא מערכת אתרים, מערכת טכנולוגיות של חברות ישראליות, וברגע שפרצו למערכות של סייברסרב, אז מה שקורה, פרצו למחסן, ואז ראו את כל הסחורה שקיימת שם, ואם המחסן לא מוגן, אז אפשר להיכנס לכל הסחורה ולהתחיל מה שנקרא לפתוח את הסחורה. ומה שבלק שדו עשו, הם התחילו להיכנס למידע שסייברסרב יחסנו שם, והיו שם אתרים שהכילו מידע אישי, והאתר שהכי הכיל מידע ממש פרובלמטי, זה באמת אתר אטרף שאנחנו שומעים עליו. ועכשיו, מה שקורה, זה קורה הדבר שבלק שדו, בסופו של דבר, הם קבוצת תקיפה. הם רוצים ערך למידע שהם גנבו או העלימו. ועל ידי העלאת ערך, הם עושים מה שנקרא טיזינג, ומתחילים לשחרר מידע לאט-לאט כדי להעלות את הערך שלהם. ואתמול בלילה הם שחררו מידע באמת, שהם קראו לזה 1% מתוך המידע שיש להם על אתר אטרף, ובאמת המידע שאנחנו ראינו זה מידע מאוד מאוד אישי, שמבחינתי זה כבר עליית מדרגה מבחינת הפרטיות. אבל מבחינת סוג התקיפה, לא הייתה כאן התקפה על תשתית קריטית, תשתית לאומית. אני חושב שסייברסרב היו צריכים להגן הרבה יותר טוב על התשתיות שלהם ולהיות מוכנים להתקפה מסוג זה. זה לא התקפה מתוחכמת. כן, אז זו באמת השאלה, למה חברת הוסטינג, שהיא בעצם אחראית על הרבה אתרים שיושבים אצלה בשרתים, לא מוגנת מספיק? זה איזשהו מחדל אבטחתי עד כמה שאתה מבין? או שהפרצים מתוחכמים מדי? לא, להערכתי זה היה כאן כשל הבטחתי, בבירור. בכל זאת, לא מדובר כאן על התקפה ששיתקה את כל מערכות הדלק של מדינת ישראל בצורה מסונכרנת. אנחנו לא מדברים על כאלו התקפות. זה בסך הכל על איזושהי חברה שהחסנה. גם המידע שהם שלפו, זה היה אמור להיות מידע שהיה אמור להיות מוצפן. גם, צריך להבין, גם אתר אטרף, לדוגמה, או אפליקציית אטרף, הייתה צריכה לדאוג שהמידע שלה מוצפן. זאת אומרת שיש כאן כשל על כשל על כשל, של כולם שם היו בחגיגה, וכולם צריכים לדאוג שהמידע שלהם, גם שהם עושים לה אוסטינג, הוא מידע מוצפן. יש כאן הרבה התחשות, אבל אנחנו צריכים
להבין שאנחנו הולכים להתמודד עם זה המון בתקופה הקרובה. מבחינת המספרים, אין לנו כאן שינוי במספרים, שינוי במגמה. המספרים מאוד גבוהים, ואנחנו נראה פגיעות. בוא ניקח את זה למשתמש הקצה, ששם את האינפורמציה שלו בידיים של אחרים, לא משנה אם זה כרטיס אשראי או מה שלא יהיה. איך הוא יכול לבדוק מה רמת הבטיחות של האפליקציה, של ההוסטינג, של כל השרשרת הזו, או שהוא פשוט חשוף קורבן ליד המקרה פה? אתה צודק, הוא קורבן ליד המקרה, הוא משתמש פשוט, אין לו יכולת להבין את זה, והוא גם לא צריך להתעסק עם זה. אנחנו צריכים להבין שהחברות האפליקטיביות, חברות הטכנולוגיה, צריכות לקחת אחריות. הרי זה המספרים, צריך להבין שמה שנקרא עולם הסייבר, הוא עולם גועש ורועש, והמגמה רק תלך ותגבר. הם צריכים להסיט את המשאבים שלהם, מה שנקרא לפיתוח מובטח. יש כאן מתודולוגיות שלמות. ברגע שאתה משחרר אפליקציה, יש מתודולוגיות בעולם התוכנה שאתה חייב לעמוד בהן. אולי צריך לייצר איזשהו, סתם רעיון, אולי צריך לייצר איזשהו סטנדרט, איזושהי חותמת, שאומרת, זה, יש. אז למה אני כצרכן לא רואה אותה? כי אתה לא, זה שמי שאמור לעמוד בסטנדרט זה החברות טכנולוגיה. הן אמורות לקבל כל מיני חתימות. ועם כל הכבוד, גם הרבה פעמים, כל החתימות האלו והסטנדרטים, הם יותר מרים דרך, אבל בסופו של דבר, הגנת סייבר זה משהו שהוא יומיומי. ואנחנו רואים את זה. אי אפשר לקצר תהליכים, אי אפשר להקם את הדרך. להגנת סייבר היום צריכים מתודולוגיות שמתהליך הפיתוח עד תהליך שחרור הגרסה, והמשך הוולידציה של האפליקציה כל הזמן. כן, זה הולך ובאמת נעשה חמור. גיל שווייד אמר לפני כמה ימים שבתי חולים זה הסיפור הבא. אנחנו פורצים, מוגנים, מה יהיה? אז אנחנו באיזשהו תהליך, תהליך שהולך ומתמשך, ומבחינתנו זה לא איזשהו משהו מפתיע. צריך להבין שבתי חולים בישראל מותקפים פי שתיים מהממוצע העולמי, זאת אומרת, בשבוע יש סדר גודל של 1,400 התקפות על בתי חולים. אז זה משהו שהוא לא חדש לנו, אבל בתי חולים בארץ הם לא מוגדרים כתשתית קריטית. כנראה שהם יעברו להיות מוגדרים כתשתית קריטית, ואז תהיה איזשהו סטנדרטים אחרים או עמידה ברגולציות אחרות שבתי חולים יהיו אמורים לעמוד, ואז הם יהיו יותר מוגנים. אבל בסופו של דבר, אני חושב שיש לנו כאן איזושהי קריאת השכמה לתעשיות בארץ, שהם צריכים להבין שהם מטרות גם מבחינה גיאופוליטית של קבוצות תקיפה שרוצות לפגוע בחברות ישראליות, והם גם מטרות של פשיעת סייבר שרוצים לסחוט כסף. ונגמרו הימים שאפשר לזלזל בהגנה. בהחלט. עודד ונון מצ'ק פוינט, תודה לך, בוקר טוב. בוקר טוב, תודה. הדאגת אותנו קצת, אבל זה המצב. אנחנו עכשיו עם היום בכנסת. משלחת מהפרלמנט האירופי מגיעה היום לכנסת לסדרת מפגשים ודיונים עם חברי כנסת. ראש משלחת הכנסת ליחסים עם האיחוד האירופי הוא חבר כנסת יוסי שיין מישראל ביתנו. בוקר טוב לך. בוקר טוב, יעקב, בוקר טוב. פרופסור שיין, צריך לומר. מי בדיוק מגיע ואת מי הם יפגשו כאן? תראה, צריך לזכור שהפרלמנט האירופי הוא מוסד ייחודי בתוך אירופה. הוא המוסד למעשה היחידי שבוחר את, נבחר על ידי התושבים באירופה. הוא מוסד חשוב מאוד, שיש לנו איתו יחסים ארוכי טווח למעשה מאז 1979 כמעט, אני חושב. בפרלמנט הזה יושבים 705 חברים, והוא מייצג את כל המדינות באירופה על פי איזושהי משוואה של אוכלוסייה בשטח, אבל בעיקר אוכלוסייה באירופה. אני חושב שהמדינה עם הנציגות הגדולה ביותר היא גרמניה.
עכשיו, לפרלמנט האירופי יש תפקיד, הוא בית תחתון לעומת מועצת אירופה ברמה מסוימת, ומה שהוא עושה הוא מאשר את החוקים של המועצה העליונה, אבל עדיין יש לו תפקיד מאוד מאוד מרכזי, גם בחשיפה שלו לציבוריות, שם יושבים אנשים שמייצגים באמת אנשים, וגם מבחינת התקשורת. ומי שמגיע הבוקר, זאת משלחת של הפרלמנט, בראשותו של הנציג הספרדי, שהם באמת בעלי אוריינטציה מאוד ידידותית כלפי ישראל, והם רוצים לקרב את ישראל לפרלמנט האירופי. ולנו יש עניין מיוחד בהתקרבות לפרלמנט האירופי, גם לחברים, גם למפלגות שחברות בפרלמנט האירופי. וצריך גם לזכור שיש הרבה ישראלים למעשה, שיש להם זכות לבחור לפרלמנט האירופי, למרות שאני לא יודע אם הם עושים זאת. ככה שהפרלמנט האירופי הוא בהחלט מוסד מאוד מאוד חשוב. עכשיו, אנחנו מכירים את היחסים המורכבים עם מדינות אירופה לגבי מה שקורה פה באזור, והם ישאלו מה קורה עם תהליך השלום עם הפלסטינים. מה אתה עונה להם? א', כמו שאתה יודע, הנושא הפלסטיני הוא נושא שתמיד היה במין נושא כזה בתוך המערך היחסים בין ישראל לאירופה ב-40 שנה האחרונות, אולי אפילו יותר. אבל באופן מפתיע, יעקב, הדגשים של אנשי הפרלמנט האירופי הפעם הם לאו דווקא בהקשר הפלסטיני. צריך לזכור שהעולם עבר טלטלות מאוד מאוד גדולות. טלטלות ברמה הגיאופוליטית, וכולם הבינו את מה שקרה במזרח התיכון, לרבות בסאגה העצומה הזאת של האביב הערבי שקשל והמדינה האסלאמית. הם הבינו את הכשל של היעדר גבולות במזרח התיכון ועליית הטרור. כך לדוגמה רק את הנושא של לבנון מול צרפת, שיש לה עניין מאוד מאוד עמוק שם. והם גם הבינו את הפוטנציאל הגדול של ישראל, ואת הפוטנציאל הגדול באזור, לאור הסכמי אברהם, לאור מה שקורה כאן כרגע, שיש שינוי מאוד מאוד חשוב בתוך המערכת הזאת. ולכן באופן כמעט כמו בכל הזירה הבינלאומית, הנושא הפלסטיני תופס נפח, אבל הוא לא תופס נפח כפי שהוא תפס פעם, גם ברטוריקה שהייתה מאוד מאוד לעומתית, וגם בדגשים שחברי הפרלמנט האירופי עצמם מביאים איתם. הם מתעניינים מאוד למשל בכל נושאי בריאות, בכל נושאים של אקלים, בנושאים של טכנולוגיה. השיחה האחרונה שלך בנושא הסייבר היא דבר שמאוד חשוב לה. וגם תזכור שפניה של אירופה, יעקב, השתנו עם הזמן בגלל נושאים של מהגרים. אני חזרתי לפני שבוע בלבד עם משלחת נוספת שהייתה לנו מפגישות עם בכירים בצרפת, גם בפרלמנטים וגם עם מיניסטריונים חשובים, וראינו את כל השאלות שעולות בצרפת, גם לגבי המאגרים, האסלאם הקיצוני, לגבי האלימות של הגואה באירופה של ארגוני פשע. אז יש הרבה נושאים משיקים. יש הרבה נושאים בעולם, פרופסור שיין, אבל כשנראה לך שכשבנט יפגוש את ג'ונסון בגלסגו היום או מחר, ואולי גם אחרים מאירופה, הנושא הזה לא על סדר היום. תראה, אתה יודע, אני הרי לא יודע מה היה לג'ונסון, אבל אני מניח, אתה יודע, אנחנו שנינו מכירים את הדבר הזה. אני מניח שג'ונסון לא יעלה בכלל את הנושא הפלסטיני. כן, באופן מפתיע אני אומר לך. זה בכלל לא יהיה על סדר היום. הנושאים האיראנים הם על סדר היום. כל האירופים, אתמול היה מפגש של ביידן עם מנהיגי אירופה ב-G20, ועסקו בנושא האיראני כאיום קולוסלי שיכול להיות בכלל על המערכת היציבות בעולם. אירופה מתרחקת ברמה מסוימת מהמזרח התיכון בגלל בעיות שישנן, בגלל בעיות שישנן בתוכה, ולכן זה לא אומר שלא צריך לדבר על הנושא הפלסטיני, אבל רק אומר לך, סדר היום שהיה בעבר, גם בעידן המלחמה הקרה בכל הרטוריקה, וגם בשנות ה-90 עידן השלום, וגם בעידן הגלובליזציה, קיבל תפניות מאוד חשובות. זה לא אומר, יעקב, שהנושאים האלה לא חשובים להם, והרטוריקה לא קיימת וכן הלאה, אבל אני אומר לך שהדגשים, כפי שגם נראה הבוקר במפגש בכנסת, ואנחנו כולנו דרוכים לקראת המפגש הזה שיתקיים ממש בעוד כשעה, יהיו לא רק לא בנושאים האלה, אלא בנושאים אחרים שקשורים לשיתופי פעולה. ישראל היא בעלת שיתופי פעולה עצומים עם אירופה בנושאים של מחקר. יש אני כמי שהיה בעבר, גם לפני שהפכתי חבר כנסת, הייתי חבר הבטאט, בהורייזן, בכל תוכניות המחקר שלנו, תוכניות הפיתוח. יש המון נושאים, וגם המזכר שנחתום עליו הבוקר, והוא מזכר מאוד מאוד מפורט, מזכר הבנות בינינו לבין האירופאים,
אתה תתפלא לדעת שהוא מזכר שבין 3.5 עמודים, קראתי אותו ועברתי עליו כל הסוף שבוע, הוא מזכר שעוסק בנושאים רחבים מאוד ברמת השיתופי פעולה שיש לנו עם אירופה, שיש להם עניין גדול להיות איתנו בשיתופי פעולה, ולנו כמובן עניין לקרב את אירופה. רק הבוקר יוצא ראש הממשלה עם משלחת גדולה לגלאסגו בכל נושא האקלים, ככה שהעולם הזה הוא לא, זה לא סטטי לדבר הזה. זה לא אומר שהנושאים שיש ביניהם מחלוקת לא נעלמו. זה בהחלט ככה דבר. אוקיי. חבר הכנסת יוסי שיין מישראל ביתנו, בהצלחה במפגש. תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה לך על התשומת לב. עכשיו נאמר בוקר טוב למירב ארלוזורוב, שהיא פרשנית כלכלית כבר הרבה זמן בדה מרקר, ראתה תקציבי מדינה, למרות שלא היו בשנים האחרונות. בוקר טוב לך. בוקר טוב. תקציב המדינה, מירב, הוא עסק מורכב מאוד ורב מימדים. ובכל זאת, אם מסתכלים עליו באופן כללי, אפשר לתת לתקציב הזה שמגיע לכנסת איזה ציון כללי? תראה, האמת היא שהתקציב הוא חלק מחבילה, בואו נזכור, הוא מגיע יחד עם חוק ההסדרים, במקרה הזה הוא מגיע יחד גם עם התוכנית הערבית, תוכנית החומש הערבית. נדמה לי ששני האחרונים מאפילים על התקציב עצמו, כלומר, עצם זה שיש תקציב זה כבר באופן אבסורדי, מאורח חגיגי, כמובן לא היינו צריכים להיות שם, אבל הזנחה פושעת של הממשלה הקודמת הביא אותנו לזה, אבל טוב שיש תקציב, התקציב הוא בסך הכל סביר, אגב, הוא לא תקציב של גזרות, אין בו קיצוצים, אין בו העלאות מיסים, אני קצת מופתעת מזה, אני קצת, נראה לי שאנחנו אופטימיים לגבי השנה הבאה, אני מקווה שאני לא אתבדל, בכל מקרה כרגע זה תקציב יחסית קל, עם מתכנס לגרעון של 4% בלי צעדים דרקונים, לכן הוא בעיניי פחות הסיפור, טוב שהוא עובר, הוא כמובן חייב לעבור, מה שהיסטורי ממש, זה שני הצעדים של עיוות, או גם חוק ההסדרים, שכמותו לא ראינו מאז 2003, וגם התוכנית החומש לחברה הערבית, שני אירועים שאנחנו נזכור את השנה הזו, זה לא בגלל התקציב, אלא זה בגלל שני האירועים האלה. כן, אז בואי נדבר על חוק ההסדרים והרפורמות. מה מושך את תשומת ליבר שם? תראה, זה חוק באמת היסטורי בגודל שלו. יש איזושהי תחושה של וקום שנוצר, באמת ממשלות משותקות שלא פעלו ולא עשו, אני לא רוצה להגיד פעלו מתוך ניגודי העניינים, ועכשיו פתאום יש איזשהו פרץ עשייה חסר תקדים. אנחנו מדברים על עשרות רפורמות, שוב, כמות כזו לא נראתה מאז 2003, וגם הרבה מאוד רפורמות שבאמת לא אמנו שם תעבור נבות ככה. אני חייבת לציין שהקואליציה מעורערת, חלשה, מפולגת, הכל סבבה. חוק ההסדרים עבר פחות או יותר ב-90% מגודלו, שזה מאוד מפתיע. אני מזכירה, רפורמה ברגולציה, רפורמה ביבוא, רפורמה חלקית בחקלאות, בכל זאת עושים שם משהו, מטרו, תחשבו על איזה אירועים אנחנו מדברים כאן, רפורמה בחנייה, אגרת גודש, העלאת גיל פרישה, רפורמה בכשרות, כאילו מי היה מאמין כדבר הזה? באמת עשו כאן מהפכות מכל הבא ליד, פרץ עשייה שאני חושבת שהוא באמת היסטורי, אני לא סתם מזכירה את 2003, 17 שנה או 18 שנה לא היה לנו כדבר הזה, ואני כבר כתבתי פעם, מדינת ישראל היא מדינה מאוד בינונית בניהול שלה, יש לנו המון חסמים בשוטף, בשוטף אנחנו נוטים להיות בינוניים, נוטים לשקוע, נוטים להיכנע באמת לתכתיבים הפוליטיים, פעם בעשור בערך, יש לנו איזשהו חלון הזדמנויות שפתאום קורה משהו, מאפשר לנו לשנס מותניים, להתרומם ולבצע מהלכים שמזניקים אותנו קדימה. זה היה ב-2003, הצמיחה שלנו מ-2003 ועד היום מיוחסת לצעדים שעשינו אז, והמהלך שאנחנו עושים היום, לדעתי, נותן לנו באמת רוח גבית קדימה, שוב, לעוד עשור לפחות, אם לא לשניים, אנחנו מתקנים כאן, כי באמת קפנו לשמרים מאז 2009, לא עשו כאן כמעט כלום, מתקנים כאן 12 שנה של אי-עשייה, וזה, אתה יודע, אני חושבת שזה, אני מניחה שלא הכל יצליח כמו לפי התכנון, אבל מספיק שזה יצליח בשני שליש, כדי שאנחנו באמת, צמיחה שלנו תראה אחרת לגמרי. וכמובן, התוכנית הערבית, שזה בוודאי מהלך היסטורי. איפה עדיין יש עיוותים, עיוותים מבניים, או כל מיני ישראבלופים, או דברים שלא הצליחו להיפטר מהם ונשארו איתנו? אז תראה, בעיניי הדבר הכי בעייתי זה החברה החרדית. למרות שהחרדים לא בקואליציה, המורה שלהם בהחלט ניכר בפעילות הממשלה.
עשו שני מהלכים, כלומר אחד הם עדיין בעשייה, זה חוק הגיוס שמוריד את גיל הפטור משירות צבאי ל-21, מאוד חשוב כי זה יכול באמת לשחרר את הצעירים החרדים לצאת לשוק העבודה כבר בגיל הזה. עושים גם איזשהו מהלך נוסף עם הכבדה על אורח חיים החרדי דרך המעונות יום, אבל אני מציעה לעקוב אחרי משרד החינוך ואחרי שרת החינוך יפעת שאשא ביטון, בעיניי בדרכה להיות מוכרזת אחת השרות החינוך המאכזבות שהיו לנו, אני לא רואה שהיא עושה שם משהו, כל מה שקשור לחינוך החרדי. שימו לב, אפילו אין, לא נבחר עדיין, ראש מחוז חרדי, שהוא זה שאמור לנסות ולקדם את המערכת החינוך החרדית. שם אנחנו לגמרי נכנעים לתכתיבים החרדיים. בעיניי, אתה יודע, זה ברמה של סיכון אסטרטגית, אם החרדים לא ילמדו ולא יעבדו, למדינת ישראל כמדינה מודרנית מתקדמת, אין עתיד. אז פה אנחנו לגמרי, ואגב, אני בעיניי, שאשא ביטון מכוונת את האש אליה, כי היא האחראית הישירה, ואם אתם שואלים אותי, זה מגיע מבנט. בנט בקטע הזה מפגין חולשה. לגבי מצב הדיור והמחירים העולים, יש ביקורת שבזה התקציב לא כל כך מצליח לטפל. התקציב לא מטפל כמעט בכלל, הוא מטפל קצת, חוק ההסדרים מטפל קצת, אבל יש כוונה להגיש תוכנית מתישהו בשבועות הקרובים, אז אני מניחה שזה כן יטופל. יש קצת באמת מהלכים חשובים בחוק ההסדרים, ראינו למשל את השינוי של הרוב הנדרש בהתחדשות העירונית, שזה מאוד חשוב, ראינו טיפול בהשכרה לטווח ארוך, שזה שוק חדש שרק מתחיל להתפתח בארץ, אפשר לקוות שהוא באמת ירים ראש, ראינו קצת צעדים, עוד נקודה אגב שבה יש את הקניעה אגב, אני מסתכלת על קניעות אגב בחוק ההסדרים, מעט הקניעות שהיו זה לא לילי הון, דווקא הון שלטון ניגף כאן די בכלילות, מי שכן נכנעו לו זה כאמור למועזי כוח הפוליטיים, החרדים מצד אחד, השלטון המקומי מצד שני, הייתה כוונה לטפל בעיוות בארנונה, עיוות שמלווה אותנו הרבה שנים, והוא אחד המשקולות שמונעים משוק הדיור להתפתח, אני רק אגיד בקצרה, הארנונה למגורים היא גרעונית, לכן לרשויות המקומיות לא שווה לאשר בנייה למגורים בתחומן, כי כל תושב ומוסדות עליו כסף, ועד שזה לא ייפטר כנראה גם לא נצליח לצאת ממשבר הדיור, בזה למשל לא טיפלו, פה שוב נכנעו לשלטון המקומי, עוד קנייה הייתה גם ברשויות החבורה המטרופוליניות, לצערי פה אנחנו עדיין רואים את מעוזי הכוח הגדולים של ישראל, עדיין שולטים בשיח, אני מקווה, אתה יודע, יש עוד ממשלה אתה תחזיק מעמד, יש גם את השנה הבאה, אני מקווה שזה יתוקן בשנה הבאה. שנה הבאה. מירב ארלוזורוב מדה-מרקר, תודה לך, בוקר טוב. תודה רבה. כן, אחרי החגים. בוקר טוב לחברי הכנסת לשעבר איתן כבל ואריה אלדד. בוקר טוב. בוא, אתם יודעים מה, בואו נתחיל ממשהו ששניכם יכולים להסכים עליו. איתן, תתחיל, יש לך רעיון, משהו ששניכם יכולים להתחיל, ששניכם יכולים להסכים עליו? שכל מי שחושב שהולך להיות פיליבסטר שלא יסתיים עד, טועה, כיוון שאין לי ספק שהקואליציה תפעיל את סעיף 98 לתקנון, שתוקן על ידי מי שהייתה אופוזיציה שרצתה לסדר אז לעצמה את העניינים. בסוף הגלגל איכשהו מסתדר, ובסוף התקציב יעבור. אריה, מסכים? כן, אבל זה לא חוכמה, אני מציע משהו יותר רחב. היום יום ראשון. זה פחות או יותר, וגם זה בספק, מה שהימין והשמאל בישראל יכולים להסכים עליו. אתה יודע מה? בוא ניקח את זה משם, אריה, באמת. תראה איך הדברים הולכים ומתרחקים ונעשים קיצוניים. תראה מה קרה אפרופו רצח רבין, יום רצח רבין בימים האחרונים. לאן זה הולך? תשמע, מה שאנחנו רואים בממשלה זה בדיוק התופעה ההפוכה. שהימין והשמאל הם לא באמת ימין ושמאל, מה שמעניין אותם זה לשבת ליד הגי השלטון, להחזיק תקציבים, ופתאום כל ההבדלים האידיאולוגיים התהומים, ארץ ישראל, ערבים, זה ממש, בסוף סולם, בואו לא נריב, בואו נישאר בשלטון, זה המוטו. זה חדש לך? אני ברשותך רוצים... כן, איתן. כן, אני ברשותכם רוצה לומר את הדבר הבא, תראו. תקציב זה אירוע שכולם יודעים להתכנס אליו,
ממשלות לא נפלו, לא על תקציב, אתה יודע, כל הזמן אומרים, וואו, התקציב יעבור, התקציב לא יעבור, ממשלות מעולם לא נפלו על תקציב, כנראה גם לא טיפולנה על תקציב. יתרה מזאת אני יכול לומר לכם, גם לא על החזרת שטחים ולא על כל אירועים שיש בהם איזה מחלוקות גדולות. הם נופלות על קריסה פנימית, והתקציב שיעבור יכול וישים, אתה יודע, את כל אותה התכנסות סביב של הקואליציה, סביב התקציב, ואנחנו נתחיל לראות את אותן בעיות שבסוף גורמות לממשלות ליפול. הדברים היומיומיים, הכי איזוטריים, הכי לא חשובים, שרובם גם כן לא, בסוף לא יתקיימו, והפערים הגדולים הם רק יעצימו את התהליך הזה. כן. ארי, אני רוצה לחזור על מה שאמרת בכל זאת. אמרת, יש שם ממשלה... אומרים ימין ושמאל, אתה אומר זה לא ימין ולא שמאל, אבל בכל זאת, ניסיון לאיזשהו, אתה יודע, גיבוש, זה עכשיו פופולרי, למשהו שאולי יכול לפעול לטובת אזרחי ישראל, ותקציב, ורפורמות. אין לזה צ'אנס, אין לזה תוחלת. יש לזה, בוודאי שיש לזה, ואני שמח שחלק מהרפורמות מתקדמות, ואולי יעזרו לאזרחי ישראל. אבל התקציב יעבור, אני מסכים עם איתן ועם רבים שאומרים כך, ואז באמת זה לא קטטות קטנות ואזוטריות, זה דברים שנדמה לאותם מפלגות שהמצביעים שלהם יבואו איתם בחשבון אם הם לא ילחמו עליהם. אני זוכר שמרץ עזבה ממשלה על איזושהי קטטה בין יוסי שריד למישהו בשס שאף אחד לא זוכר למה, אבל היא נפרדה מהשלטון להרבה מאוד שנים. כלומר, מכשלות כאלה שפתאום, עכשיו כשאנחנו מחזיקים בשלטון, הופכות להיות מוקש אמיתי, זה מה שאנחנו צפויים לו בתקופה הקרובה, ובתקשורת יהיה לנו מאוד מעניין, כי יהיו לנו קטטות כל יום. האמת היא, אני מוכרח לומר לכם, ציפורי נפש הם תמיד סכנה לקואליציה. עכשיו, בקואליציה מן הסוג הזה, אני נראה לי שאחרי התקציב, הכלובים ישוחררו, כל הכלובים ייפתחו, וכל אחת ואחד יבוא עם ציפור הנפש שלו, של יהרג ובל יעבור. ותרשמו את זה לפניכם, ממשלות נופלות על ציפורי נפש, כפי שאמר אריה, במרחק של כמה שנים אף אחד לא זוכר מה הייתה הציפור הזו בכלל. מתי הציפורים האלה ייפלו? לפני הרוטציה, איתן? יש מצב, זאת אומרת, כפי שזה נראה, יש פה מהלך הרבה יותר גדול. אפילו המהלך של שר המשפטים גדעון סער, שמדבר על כך, אתה יודע, על אותו חוק, שמנסים לתת לו רק ייחוס חקיקתי, אתה יודע, שראש ממשלה לא יוכל להיות מי שיש... לא כתב, שהוגש נגדו כתב אישום, לא מבין שיש כאן תהליך שהוא קודם כל תהליך פוליטי. הוא תהליך פוליטי שהדרך היחידה להזיז את בנימין נתניהו מהליכוד ולהחזיר חזרה את הימין למוקד המרכזי שלהם ואת הליכוד למוקד, זה מהלך פוליטי שיחזיר בסוף את גדעון פנימה. האמת, מי שצריך להתנגד אליו זה ראש הממשלה הנוכחי בנט, כיוון שהעברה של חוק הזה ובעצם יצירת שידוד מערכות בליכוד, בעצם יהיה גם סופו של בנט בתהליך הזה. לכן יש פה מהלכים הרבה יותר גדולים. אריה, יכול להיות שהימין יעשה ריפרש אחרי התקציב הזה? הימין, למי בדיוק אתה מתכוון כשאתה אומר ככה? גם לליכוד? הליכוד כבר לא ימין הרבה שנים, לכן התבלבלתי. אני מבין שחשבתי שאתה מתכוון על איתמר בן גביר, הוא לא יעשה ריפרש, אבל חוץ ממנו כל השאר כן. כל השאר כן. טוב, רבותיי, אני מקווה שיהיו לנו עוד הזדמנויות לדבר, היה מעניין הבוקר, יש תקציב, הצבעות, אולי נדבר אחר כך ונראה מה קורה. איתן כבל, אריה אלדד, חבר הכנסת לשעבר, תודה רבה לשניכם, בוקר טוב. תודה רבה. תודה ושבוע טוב. ואנחנו עכשיו, אם לא פחות ולא יותר, פייסבוק. פייסבוק מטה. זו הבדיחה שרצה עכשיו עם השם החדש של האימפריה הזו. כך מרק צוקרברג הציג את החזון של מטה. It is time for us to adopt a new company brand
to encompass everything that we do, to reflect who we are and what we hope to build, I am proud to announce that starting today, our company is now Meta. Our mission remains the same. It's still about bringing people together. Our apps and their brands, they're not changing either. And we are still the company that designs technology around people. But now we have a new North Star to help bring the metaverse to life. And we have a new name that reflects the full breadth of what we do and the future that we want to help build. From now on, we're going to be metaverse first, not Facebook first. That means that over time, you won't need to use Facebook to use our other services. כן, ובוקר טוב לך, דוקטור לירז מרגלית, חוקרת התנהגות בעידן הדיגיטלי. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. מה חשבת על השם החדש? תראה, זה היה מהלך די צפוי מראש. אני חושבת שהשם הזה הוא מאוד יומרני, מאוד שאפתני, אבל למעשה מנסה לקרוץ ככה קצת לחזון החדש, למה שיקרה פה בעוד 5 שנים, למציאות הווירטואלית, לממש יקום מקביל ונוסף שצוקרברג ואנשיו מנסים לבנות לנו פה. אבל מה שמרק אמר, זה בעצם הוא ניסה לבוא ולשטוח את העתיד הוורוד, ואת כל הדברים הנפלאים והאינטראקציות והחוויות החושיות שנוכל למעשה לחוות בעולם הזה, אבל הוא לא אמר את הסיבה האמיתית שבגללה הוא הולך לבנות את העולם הזה. כן, מיד נדבר על זה, אבל כמובן זה הרבה יותר משם, והוא שם פה את כל ה... ככה צ'יפים, מה שנקרא, על טכנולוגיה שהיא בעייתית, היא עד היום לא כל כך הצליחה, לא ברור בדיוק, את יודעת, מה היתרונות שלה, והוא שם את הכל בסל הזה. זה מלחץ? אני לא חושבת שזה מלחץ, והסיבה היא שהיא לא הצליחה, היא לא הצליחה בגלל חדשנות, או בגלל שהטכנולוגיה לא הייתה טובה מספיק, אלא בגלל, בדיוק כמו שאתה ככה רמזת, לא היה ברור מה התכלית שלה, השימושים שלה עד היום לא היו ברורים, מה באמת חוץ מלהשתעשע, וחוץ מזה שיהיה לנו כיף, למה אנחנו צריכים מציאות רבודה, או מציאות וירטואלית, ואני לא חושבת שזה מלחץ, אני חושבת שצוקרברג רואה נוכחה, והוא רואה בעצם מה קורה לנו פה בחברה, ואחד הדברים הכי בולטים בשנים הקרובות שעומדים לקרות, זה שאנחנו הולכים לבלות פחות ופחות זמן בעבודה, והולך להיות לנו יותר ויותר זמן פנוי. התחזית, גם דוח שמדינת ישראל, שממשלת ישראל הזמינה, הראתה שבעוד כעשור, שליש מהאנשים שעובדים היום, יאבדו את העבודות שלהם. עכשיו, זה משאיר לאנשים עודף זמן פנוי, ומבחינת צוקרברג הוא מכין את העתיד לזה שיהיה לנו עודף זמן פנוי, ובעודף הזמן הזה הוא רוצה לבוא ולייצר לנו את האבטרים האלו. עכשיו, האבטרים האלו לא רק יהיו דמויות שייצגו אותנו, הם למעשה יתנהגו כמו שאנחנו מתנהגים, הם יאבדו מידע והם יקבלו החלטות בעולם הזה, ככה שלצוקרברג תהיה גישה לאופן שבו אנחנו חושבים, מרגישים ומקבלים החלטות. עכשיו, בגלל שאנחנו הולכים לקראת העולם הזה של עודף זמן פנוי, אנחנו נחלה את כל זמננו במציאויות האלו. כבר היום אנחנו רואים, אני מסתכלת על מה קורה עם ילדים, הם יכולים לשבת שעות מול המסכים האלה. אנשים נמצאים בפחות אינטראקציות בין אישיות, אנשים מקיימים פחות יחסי מין, התגמולים בעולם הווירטואלי הולכים להיות יותר משמעותיים מהתגמולים בעולם האמיתי, ולכן הוא מייצר לנו את העולם הזה שבו אנחנו נוכל לבלות את כל זמננו. אז פייסבוק עכשיו תיכנס לנו גם למוח, למרות שקוראים לזה עכשיו מטה. לא עכשיו, הטענה היא שבעוד 5 שנים, אבל זה החזון, זה בהחלט החזון, כן. זה מפחיד אותך קצת, לא? מפחיד אותי הרבה, ואני אגיד משהו יותר מזה. אני חושבת שבסופו של דבר אין אף גוף כרגע, לא בישראל ולא במקומות אחרים,
שיכול לבוא ולהתכונן לעוד כמה שנים קדימה, מלבד מקבלי ההחלטות וקובעי המדיניות שלנו. ולצערי הם מזמינים דוחות, אבל הם לא עושים שום דבר עם הדוחות האלה, וכאן נוצר וקום. והוואקום הזה מאוד מפחיד אותי, כי כשנוצר הוואקום, יש איזה מין רעיון כזה שאנחנו יכולים לתת לענקיות הטכנולוגיה לבוא ולהיכנס לתוך הוואקום הזה. וברגע שהן נכנסות לשם, הן יקבלו החלטה על מה אנחנו הולכים לעשות שם. וזה מה שמפחיד אותי. כי אנחנו צריכים לבוא ולעצב לעצמנו את העתיד, וברגע שאנחנו לא עושים את זה, אז גוגל ומייקרוסופט ופייסבוק דוארות לשם בקצב מאוד מאוד גבוה. לירז, תודה לך ובוקר טוב. בוקר טוב ושבוע טוב. ביקום ההוא. עד כאן כנסת הבוקר, מתחילים את השבוע הדרמטי הזה של התקציב, שידורים כל הזמן כאן בערוץ הכנסת. אנחנו נתראה מחר בשמונה, שלכם יום טוב ושבוע טוב, להתראות.